אנחנו צריכים לשמור גם על האוזניים שלנו, וגם צריך לגלות רגשות כלפי מי שיש לו קושי בשמיעה. מי יודע מי היה אדיסון? הוא רצה לדעת הכל. נכון. תומס אדיסון היה איש ששיפר את הנורה. תומס אדיסון היה אחד הממציאים החשובים והגדולים של המאה ה-19. הוא האיש האחראי לקיומם של נורת החשמל, הטלגרף והפונוגרף, שזה מכשיר ההקלטה הראשון. ההמצאות שלו בעצם שינו את המאה ה-20. בעקבותיהן התפתחו המצאות רבות אחרות ושימושים רבים נוספו לחשמל. אדיסון היה גם ממייסדי הבולטים של תעשיית הקולנוע. כבר בבית הספר הוא היה חכם וסקרן מאוד, אבל מתברר החיים שלו לא היו פשוטים. תיאטרון ילדים והנוער מעלה הצגה חדשה ששמה אדיסון על החיים הלא פשוטים שלו. בואו נראה קטע ממנה. אני ביקשתי ממך להפסיק להפריע. הוא כל הזמן מפריע ללני. את צריכה להיזהר לא להיגרר אחרי ילדים שלא מתאימים לך. זאת עלילה שכולכם רקחתם נגד הבן שלי. הגיע הזמן שתבינו סוף סוף שמשהו איתו לא בסדר. אז מה הוא עושה את זה? אני רוצה להבין. הוא פשוט ילד כזה, שחייב לנסות, חייב לבדוק, חייב להבין. אתם יכולים להבין למה התייחסו אליו ככה? כולם חשבו שהוא ילד מוזר ושהוא אחר. הוא בעצם היה סקרן מאוד ושונה קצת. אדיסון היה ילד עם ראש קצת אחר, כמו שאמרנו, והוא היה עסוק בכל מיני ניסויים שהוא המתין. ניסויים שלעיתים היו אפילו מסוכנים. הילדים וגם המבוגרים לא ידעו לקבל אותו וגם לא להעריך אותו. והצגה מתארת את החיים של אדיסון הנער שנחשב למין מוזר. זה בקרב הילדים והמורים שהתייחסו אליו בגסות.